4 לדצמבר 2017, שעה 1:45 בצהריים, יאכטה A חוזרת לחיפה. עכשיו בכניסה למפרץ, בדרכה לנמל. שימו לב איזה יופי. איזה כלי, וואו, וואו, וואו. משהו לא מהעולם הזה. זו היאכטה הפרטית הכי חדשה שיש היום בעולם, נבנתה בפברואר 2 היא חולפת על פנינו. עיצוב מיוחד מאוד, נראית מוגנת נגד טילים אפילו. איזה דבר, וואו, וואו, וואו. כמה שזה מתקרב יותר, זה מרשים יותר. עכשיו רואים אותה במלוא תפארתה. איזה יצירת אומנות.
מעניין איך היא נראית מבפנים. היא גם שקטה וגם אין נשן. היברידית. מופעלת על ידי גנרטורים חשמליים. לנו קצת גלים. יאללה, שעה טובה.